אה? את אליזבת עכשיו בחליפה ירוקה. אליזבת ז"ל. יפה, בחייה ובאבותה אוהדת מכבי. עכשיו היא סגולה. אני אוהב שכשמשהו תואם אצלה, הוא תואם בהכל, לרמת, כאילו, הגוון של הסגול, זה אותו גוון של הסגול, מהגרביים עד ה... עד השערות באף. בדיוק, זה מחמצנים את זה בסגול. זה תואם בצורה כאילו מוגזמת, ברמה שכאילו אם היא עומדת על רקע של אותו צבע, לא רואים אותה. בואנה, דחו את כל המחזור. זה לא פרמר זה טמטום מוחלט. טמטום מוחלט. לא, מה, אי אפשר לפתוח את ה... אני בא לאדיר כזה, וואו, זה כמו יום אבל, טמטום מוחלט. לא, אין שום בעיה, אבל, הכל טוב ויפה. כאילו, לא הכל טוב ויפה, לא יפה ולא טוב. מי צריך למות כדי שידחו את המחזור? זה בדיוק מה... ראש ממשלה ומעלה. גם היום ראש ממשלה זה לא... אני לא חושב, זה מה שאני אומר, אני חושב שיעשו דקה דומיה, אתה יודע, סרטים שחורים, עניינים, סרטים. מה זה קשור לכדורגל? למה צריך להשמיט את הכדורגל? מה, זה פריבילגית שנולדה פריב שאתה מקבל כתר, עצם קשר הדם שלך. איזה דפוק <ספק> זה. זה, לפ... לפי <ספק> זה <ספק> מה <ספ> שאני אומר. <ספ> <ספ> על מה צריך <ספ> לדחות מחזור, על... על חיי האושר והאושר שהיא עברה. האור <עורד> פשוטה <עורד עורד> בידיים הכי חלק בעולם. בחיים אין לך <עורד> <אין> שום <עורד> חספוס. יציע הכבוד, הפודקאסט שעושה כבוד ליציע. מגישים תום וקנין ונמרוד הוד. אין כך נראה שלי תראה אותי יאללה, לענייננו. פרק 11. יואו! פרק צ'יבוטה. איך הזמן עובר, עובר מהר כשמקליטים? כשמקליטים, תכלס. תשמע, יש, יש הרבה נושאים. על הפרק, ככה זה בתווך שבין נס ציונה לפריז, כבר כל הבדיחות רצו על זה, נס ציונה פריז, פריז נס ציונה. וואו, האמת, אתה יודע שפלטקביץ' נתן שאלה מעניינת בדיון בפרי-גיים של מכבי חיפה מול נס ציונה, שאהבתי אותה. אוקיי. Okay. הוא שאל את הפאנליסטים ואני אשאל אותך, איפה הפערים גדולים יותר בין מכבי חיפה לנס ציונה, בין מכבי חיפה לפריז? בין מכבי חיפה לנס ציונה. כן? Okay? וואי איזה שקט היה, איזה הפתיע אותך הג'וב. <laughs> לא, אתה יודע למה היה שקט? למה? כי כזה ב... אה, כאילו היית מוכן לשאלה הזאת מלשום? נולדתי לשוק, בשבילה וזה, מה, אפשר, מה זה, זהו זה, זה? כאילו, כאילו נולדתי כזה לא חש... לא... כאילו כשנולדתי הייתי בין יומי, בא אליי מלאך, אמר לי, אתה צריך להתכונן את כל החיים לרגע שבו טום ישאל אותך איפה הפערים יותר גדולים, בין מכבי חיפה לנס ציונה... אז אמרת לעצמך, גב... אתה רק שאני שואל, יא, זו שאלה הזאת, הנה רק שיסיים שי שי שזו השאלה הזאת... לרגע כל חיי <laughs> כן, אתה חושב שהפערים בין מכבי חיפה לנס ציונה גדולים יותר בין מכבי חיפה לפריז? כן, בלי להעליב, אני חושב שנס ציונה, אני חושב שאי אפשר לא להעליב. קבוצה רבע מקצוענית. חושב שזה נראה למגרש, בוא, לפחות ב-40-50 דקות הראשונות, כשאני אומר את זה, זה מחצית ראשונה פלוס ההתחלה של השנייה. אני חושב שלאורך כל 90 הדקות לא היו כאלה פערים גדולים. אז מה, אז מה, אז תסביר את התשובה. על הנייר, הפערים אמורים להיות משהו כמו, ואני לא מגזים, ומעלה, אתה יודע מה? 7-0 צפונה. עכשיו, אני לא חושב שפריז אמורה לתת למכבי חיפה 7-0 צפונה, ולכן אני חושב שהפערים יותר גדולים בין מכבי לנס ציונה. אתה פשוט אומר שאם ייגמר 7-0, אף אחד לא ירים גבה. בין מכבי חיפה לנס ציונה. לא, בין מכבי חיפה לנס ציונה. לא, זה גם אופציה, אתה לא אומר שזה יהיה. לא, הפוך, הפוך. אני אומר שהפערים יותר גדולים בין מכבי חיפה לנס ציונה. בגלל שמכבי חיפה אמורה לתת 7-0 צפונה, נס ציונה בעיניי, אם מכבי חיפה נותנת פול פאוור. אה, ו-3-4 כזה פריז, יעני ופר... על הנייר. כן, על הנייר, שלוש-4. לא שלוש שאנחנו ארבע. רוצים את זה, ב... הבנתי. זה שבע רמות, זה ארבע רמות. הבנתי, הבנתי. <coughs> אוקיי, סבבה. טוב, אז מכבי חיפה מנצחת 3-1, עוברת המשוכה הזאת, מושלמת בליגה אחרי ארבעה מחזורים, שזה יפה. מובילה כרגע במקום הראשון על שתי נקודות, בשתי נקודות על מכבי תל אביב, שכא� לא הצליחה לדלג מעל אשדוד. שמע, ב-24 שעות האחרונות יש פה הרבה, זה כמו שהיה, הזכיר לי את הימים של החלון פה, שהיה לפני איזה שבועיים, שמלא שמות רצו ומלא החתמות ו... אז אין החתמה, אבל כן, הרבה שמות רצים. חלון אינסופי. לגמרי, שהבולט מביניהם זה חלון כמובן... חלון פנורמה. <laughs> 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 רואים את הנוף. כן. אז הבולט שמביניהם הוא כמובן עדן קרצב מנתניה. לאחר שרצה לעזוב לרוסיה, לא צלח, חזר, ועכשיו דינו דברים בין מכבי חיפה לסגל. גם השם של יעקב בריון עלה אתמול בקבוצות, לא, לא בקבוצה אחת, חכה, חכה, אתה עוד תגיב, אתה עוד תגיב. אתם לא רואים את נמרודו פה, <laughs> מחמיץ פנים, מעקם שפתיים, אתה לא יודע אם זה לטובה, לרעה. עוד מעט נדבר על זה. מיד תדעו, אני אשאיר אותך במתח. איזה מתח, מי שמה? פעם פעם פעם. נדבר גם על צמד הבלמים, אפשר להתחיל לדבר עליהם כבר אחרי שלושה ארבעה משחקים. רצוי. דילן בטובינסיקה ועבדולאי סק. יפה. הם בהלם שהצלחתי להגיד. מרשים, לא, התרשמתי. אז יש לנו הרבה על מה לדבר, וכמובן לקראת פריז, מן מן הסתם מובן מאליו. לא הקלטנו אחרי בנפיקה, אז ניתן כזה גם מסקנות מבנפיקה לקראת פריז. לגמרי. לגמרי. להתכונן לפריז ל אה... על ידי סיכוי המשחק נגד בנפיקה. לגמרי. אני רוצה ברשותך אה, לפתוח בהתנצלות. לא אליך, אל ת... אל, אל, אתה חייב גם לי, אם אתה רוצה על הדרך גם לי. אני חייב לך לה... תמיד על הרבה דברים, לא, לא אתנצל בכלל בחיים. אם <laughs> זה יהיה ביומי אקדח אני <laughs> אתנצל. אתמול טיילתי אה, בפרופיל של עצמי בפייסבוק, בתמונת פרופיל שלי, ורצתי אחורה, אתה יודע, אתה מכיר את זה שאתה מדפדף euh, תמונות פרופיל אחורה שהיו לך עד שאתה מגיע לימים שהיית בן 16 כזה? <סע> עם שיער שסר פרדידה מ-2006, כן. אז איפשהו באמצע, נתקלתי בתמונה ש... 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 תמונה של שלט מתוך היציע, שהיה כתוב על השלט, היציע הצפוני כמובן, בסמי עופר, שהיה כתוב על השלט, יעקב שחר, תודה רבה על הימים היפים, זה הזמן לומר תודה, משהו כזה, לא זוכר. וקצת התביישתי בעצמי. למה? כאילו, כי אתה רואה מה קורה עכשיו, ואתה מבין שאתה כאילו עושה רגע זום אאוט על הכל, על כל הדבר הזה שנקרא מכבי חיפה, מאה שנים שאתה יודע, שיאנקל שם, שזה... מאז ומעולם, כי לפני כן זה היה רק אגודה וכו' כן, וכו', לא היה שם בעלים באמת. ויצנר... כן, חבר. זה היה חבורה של כלום ושום דבר, שהוא איחד, הביא כסף, שם. אז, ללתי, לא, לא, רגע, רגע. אני רגע. תמיד... שנייה. אני תמיד אומר שהם... מה זה תמיד אומר? זה המציאות. היו הרבה אליפויות לפני, אני רק רוצה לציין. בוודאי. לא חבורה של כלום ושום דבר, זה מוגזם. חבורה של כלום ושום דבר. לא, אבל חברה של כלום ושום דבר זה קצת קיצוני. לא, החברה של החבר'ה שניהלו. כן, עליהם אני מדבר. אמיתה הנהלה, לא היה כלום, היה הנהלה של עמותה. אה, אוקיי, לא היה כפרסונות. לא היה פרטית. כן, בוודאי, לא מזלזול חלילה. זו המציאות. זאת אומרת לא היו אנשי הנהלה. מכבי חיפה הייתה עמותה שחיה מכנראה תרומות או פילנטרופי או וואטאבר. אני לא יודע. יבואו החבר'ה בין הבני 40 פלוס אולי ויתקנו אותנו בתגובות, אני אשמח. אבל מכלל בעלות פרטית רצינית. הראשון, היחיד, עד כה זה ינקלה שחר. אמת. ונתביישתי בעצמי, לא כי אני מתחרט על דברים שאמרתי, אלא אני חושב שכל הדבר הזה היה מוגזם מדי. כל התנועת היענקלך, וה... אני רואה מה קורה עכשיו במכבי חיפה, אני לא שוכח מאיפה באתי, כמאמר השיר, אבל אני רוצה... כן, אני רוצה להתנצל, כי זה היה מוגזם מדי. וגם אם היו שנים פחות טובות, זה לא סיבה לקום ולהגיד לבעלים לך הביתה. עכשיו, אני לא רוצה לפתוח את הנושא הזה מחדש, זה הכי קל לפתוח את זה. למה? אני חייב לענות לך, אני לא יכול לא לענות לך על זה. תענה לי בכיף, אני רק רוצה להגיד מהפן האישי שלי, אני רוצה להתנצל בפני יעקב שחר, על השנים האלה שבהם עמדתי ביציע הצפוני, ואני קראתי לך ללכת. ושוב, לא כי אני מתחרט על כל מה שקרה, כן, המחשבות האלה הגיעו מאיזשהו מקום, עברנו שנים קשות. כל מי שמנסה להשיג עכשיו לפר, לפריז, אנחנו זוכרים יפה מאוד איך ישבנו ביציא הצפוני לבד. בפלייאוף התחתון מול רעננה ואשקלון וקבוצות, לא יודע שלא קיימות היום. רגליים על כל כיסא וידיים על כל כיסא. אני לא אשכח את, לא את זה, חד משמעית. אבל מפה ללקרוא לבן אדם ללכת, יש פער ענק. והיום אני רוצה להוריד את הראש, לעשות ככה עם הידיים, כמו שהם משתחררים, אני, אני, אני מתנצל, הגזמתי. ואני מקווה שאתה תישאר פה עד אה, נשמת הפכה האחרונה. עד מאה ועשרים. עד אלפיים ועשרים. אמן. זהו, ועכשיו אתה... אז עכשיו אני אענה לך על זה. אני לא חושב שיש לך על מה להתנצל. זה, זה שלך, זכותך להתנצל. אם זה מה שאתה מרגיש, אחלה, אני לא, לא מתווכח עם רגשות. אבל אני חושב שכמו שאמרתי בפרק הקודם, בטח בכדורגל, כל אמת נכונה לי שתה. זה המקום שזה, שזה הכי נכון להגיד את הביטוי הזה. כל אמת נכונה לי שתה, ואני אתן לך מטאפורה קטנה, אתה אוהב את המטאפורות שלי. בתור אדם שצם בכיפור, כיפור עוד מעט בפתח, כשאתה צם, אתה לפעמים ככה מסתכל במגזינים, בעיתונים וזה, ואתה רואה פתאום איזה המבורגר, אפילו אתה אוכל הכי לא מגרה בעולם, ואתה, יש לך קרייבינג מטורף, אתה מת לאכול. ואז כשיוצא עצום, אתה אוכל, אתה שבע, תראה לי עכשיו את המגזין הזה, זה לא יעשה לי כלום. אוקיי, יש פה המבורגר, זה לא עושה לי, אני שבע. עוד שנייה עולה לי. אז זה על הביקורת נגד יענקליה. כשעכשיו, כשהיום אתה שבע... רגע, למה אתה עשתה אז מה... אז השוואה היום כשאתה שבע וטוב לך, mm -hmm. אתה לא מצליח בכלל להיזכר כמה שיוועת לימים טובים ל, ל, שיבואו תארים. אבל אמרתי שיבוא... שכן, אני לא שוכח את הימים האלה, חלילה. לא, אז לכן אבל זה היה לגיטימי, טוב. אבל אני רק אמרתי, מכאן עד ללך הביתה... אבל זה למה אני לא אומר אל תבואו בביקורת, אל תמחו, בוודאי, אבל מכאן ועד לך הביתה? טוב, הוא כשל בתפקידו לא שנה, לא שנתיים, לא שלוש, לא ארבע, עשר עונות, הוא כשל בתפקידו. אין ויכוח על זה, אין ויכוח, אין ויכוח, זה חור שחור בהיסטוריה צפק... של מכבי חיפה לדיראון עולם. נכון, אין ספק שיענקלה שחר, זכויותיו הן כ... כרימון. זכויותיו במכ... בקרב אוהדות מכבי חיפה צריכות להיות כרימון, וצריכים לנצור לנצח את כל מה שעושה למען מכבי חיפה ולמען האוהדים. ולעשות פסל ענק שהוא במקום הסמל בסם אופר, לעשות פסל של יענקל'ה ישאר לך חד משמעית ובגיל 2020, כמו שאמרת, כשהוא כבר לא יהיה איתנו, אז צריך לקרוא את האיצטדיון החדש, שיהיו בו 100 אלף מקומות, על שם את המדינה על שמו, הכל נכון. אבל גם אני, אם אני אכשל בתפקידי 10 שנים, לא משנה במה, יקראו ללכת הביתה, או שאני אלך, ברוב הסיכויים שאני אלך, ואם אני לא אלך, אני כנראה אשקול את זה בכובד ראש, שזה יהיה נוטה לכיוון ללכת. כי היה פה לא רק עשור של, של, של כישלון מהדהד, ו, ויש אחריות, תמיד אמרתי, לבעלים של קבוצה כזאת, יש אחריות כלפי כל כך הרבה אנשים, שאין לו את הפריבילגיה שלא שונות להעביר רק בהעברות חופשיות לפה שחקנים. וזהו, ובזה נסכם את זה, עזוב, אנחנו בימים טובים, חבל שאני אשתוק ולקצוף. בגלל זה אמרת, אני לא רוצה וליצוף. להיכנס לזה יותר מ... לא, ואני אומר לך, אין לך על מה להרגיש רע. ב, בימים ההם, זה היה נכון, היום לא. <laughs> מה לעשות? אי אפשר להתייחס להכל... אני, <laughs> אני רוצה לעצור את הדיון כאן, ובאמת להע <laughs> כי זה חשוב למרות שדנו בזה ודשנו בזה כבר ובר, ברשתות זה רץ במשך חודשים ונטחן מכל כיוון אפשרי אבל כן חשוב לי לדעת האם האם החבר'ה של יאן קלח של פעם איפה שמרגישים איזושהי צביטה מתחרטים לא מתחרטים קצת מתחרטים שוטפו אותנו באמת זה מעניין אותי כי כשאני ראיתי את התמונה הזאת אני קצת התמלאתי בושה ואמרתי לא מחקתי אותה לגיטימי מה גם. שהיה מאוד. היה. אבל קצת חשתי אי נוחות עם עצמי, אוקיי, נקרא לזה ככה, אי נוחות, אוקיי, מצאתי את המילה, אי נוחות. מאוד אוהבים את העניין לפעמים גם רבים עם אנשים שלא אוהבים. אני תמיד אוהב אותו, בוודאי. לפעמים רבים עם אנשים שאוהבים גם, אני רק עם על עם איך אני הגעתי לפער כזה, שאני אומר לו, לך הביתה, לבן אדם שהרים אותי מהקרשים. סבלת המון, בוודאי, אין בעיה, סבלתי, אבל כמו בכל מערכת יחסים, יש גם את החלקים הרעים, לפעמים גם החלקים הרעים הם יותר לא תמיד. כשזה יותר מדי, כשהתהום שהגענו אליה הייתה יותר עמוקה מהגובה של הפיק שהגענו אליו בשיא. טוב עזוב, אנחנו סתם מהנדסים את זה. דברו איתנו, באמת, מעניין אותי לדעת, ועכשיו נשתף בעוד נקודה קצת פחות טובה, אבל זה בפן האישי. אני ונמרוד, בלי לדעת, חווינו את אותה חוויה אתמול במשחק. ושוב אני מתנצל, זה פרק של התנצלויות, אני מתנצל בפני מכבי חיפה, אני מתחיל מהסוף, דקה 24 עזבתי את המשחק. ממש אחרי השוויון, כולם הסתכלו על היוצא כזה מהאצטדיון, כאילו עוד איזה עוד הצלחות אחרי השוויון, נס ציונה, תתבייש, נתנו לי כזה פרצופים של... והם לא ראו שמשהו כמו מטר וחצי מתחתיי שילדה קטנה. אתמול לקחתי את עלמה שלי הגדולה, היא בת חמש עוד, עוד מעט. אמרתי, יאללה, היא הבשילה, זה הזמן. חיממתי אותה מספיק בבית במהלך החודשים האחרונים, שנים האחרונות, גלים, עניינים, מכבי חיפה טלוויזיה, נטע לביא, חולה עליך, כל מיני כאלה. ואז החלטנו שזה הזמן, נס ציונה, שש בערב, נהדר, קדימה. הולכים למשחק, נכנסים לאצטדיון עם עוד. כאילו היא נכנסה לחנות הכי גדולה בעולם של... לא יודע... דיסלנד. הלו קיטי כזה. וואו, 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 ותראה כמה אוהדים! והולכים ומתיישבים למטה, והשחקנים עולים לחימום, וכולם מחיאות כפיים, והיא מתלהבת, והראשון הרי שעולה לחימום זה נטע לביא, והוא... עולה ומוחא כפיים, ואבא תראה הוא מחא לי כפיים, ברור שזה לך, ברור, הוא יודע שאת ביציע. והתלהבות שיא, ואחרי עשר דקות, אבא משמם לי, בוא נלך הביתה. עשרים דקות לתחילת המשחק. אבא בוא נלך הביתה. נכון שניצלת, תום. לא ידעתי מה לעשות, איך לבלוע את זה, ואז אוקיי, אמרתי טוב. אני מוותר על העיקרון הראשון, אל מקחי טלפון. שבי במושב, תהיי עם הטלפון, יאללה, הנה, זה אמנת אה, אה, טכנולוגיה שלך להיום. קחי את הטלפון, יופי, הייתה קצת ביוטיוב, 5-10 דקות, אבא משעמם לי. אני גם לא שומע את הסרטונים, כי יש רעש. ואז כל ההתחלה של שיר, או שריקות בוז, או משהו <laughs> כזה, ידיים, אצבעות על האוזניים, אבא, מה זה הרעש הזה, אבא? ואז, ואז בנקודה הזו, 10 דקות לשריקת הפתיחה, הבנתי שאני בבעיה. אה, הצלחתי למשוך את זה עד דקה 25, כאילו ב... ב באמת, בשיניים. תביא לי טרופית, הבאתי טרופית, תביא לי זה, הבאתי זה, תביא לי זה, בוא, יש לי פיפי לשירות. ואז כבר ויתרתי, אמרתי, טוב, אני כבר 90 אחוז סובל, 10 אחוז... 100 אחוז סובל, אוקיי? איזה 90 ואיזה 80? 100 אחוז סובל. לא ראיתי משחק, לא ראיתי את השער שוויון, את השער שלנו בקושי ראיתי. לקחתי את הרגליים שלי, הלכתי משם, הסקתי את המסקנות, לא יקרה יותר. ואימא פסוטה, חוזרים הביתה, אימא, היינו ככה וככה וככה, ונלך עוד מה נראה לך? מזל שזה ה-NS ציונה, באמת. אני פעם ראשונה בחיי עוזב את סמי אופן, איצטדיון ביתי, גם בקריה, בדקה 24. מעולם לא עזבתי לפני דקה 90. לא, בסדר, תראה, תפיסת הזמן והמרחב של ילדים היא לא... ברור. היא לא עונה למציאות. אז אתה אומר לה שהמשחק הבא עוד שבע שנים. היום אין, היום אין משחק. כן, לא, האמת, באמת אין משחקים בשעות כאלה נוחות. זה יהיה אולי פעמיים שלוש קולונות. היא תשען בשעות שיש משחק. שיש משחקים בתשעון בדרך כלל. אה, בוודאי, בטח. שלא נדבר על הצ'מפיון, שבכלל משחקים כאן באחד בלילה. זה בטוח. אז, ואז אני מגיע לכאן, ואז אני מסתבר שיש לך סיפור דומה. אותו סיפור, לקחתי את ניטה, יחיין שלי, שהוא, יש לו עתיד מבטיח, הוא לדעתי רש את אצילי, ביטה בשתי רגליים, שחקן ברמה הכי גבוהה, בן ארבע. ורסטילי. בן ארבע, ורסטילי. אממה, הבאתי אותו למשחק. בעיקר עשיתי את ה... אני עשיתי יותר קילומטראז' מינון ירדתי עליתי, ירדתי עליתי, ירדתי עליתי. מעניין אותי ובגלל... אבא פופקורן והנה פופקורן. מעניין אותי אם יש עוד הורים כאלה, באמת חברים, אם ראיתם לידכם מלא ילדים ביציאה, וזה מעצבן, מי שלא אבא, או, זה מעצבן. לראות ילדים, אותי זה היה מעצבן כשאני זוכר שהייתי רווק, או שאני ואן היינו נשואים לפני הילדים, זה היה מעצבן אותי. פתאום, תהיה תלוי, כל שניה מישהו קם. וואי. כל שניה לא ראיתי את המשחק. כשלא הפריעו לי משחקים בשעות האלה, כן, אני בצפוני, אבל שמע, מצד שני אין מה לעשות, כל אחד רוצה לחנך את הדור הבא, לדגות בילד שלו, להביא את ה... אז טוב שיש לנו את הבמה תום, ומפה אנחנו נקרא לכולם, לחסוך מעצמם סבל, ומכל הסובבים, לא לוקחים ילד עד גיל שבע בערך למשחק. חבר'ה, אני באמת שוב פונה אליכם, מי שלקח את הילד, את הילדה אתמול למשחק, דברו איתנו, מעניין אותי לשמוע את החוויות שלכם, באמת. תגידו לי שם, גיל הילד. קבוצת תמיכה צריך לעשות. האם זה בן או בת, אין מה לעשות, הם מעניין אותי לדעת, באמת, דברו איתנו. שם גיל הילד, כי לא אנחנו מאמינים זה טופס, שם גיל הילד. הסכמה לתנאים למטה לסמן וי, סתם. לא, דברו איתנו, מעניין אותי לדעת אם זה רק אצלנו מה שנקרא, או שיש עוד ילדים שחוו את זה, יש הורים שכן הצליחו להדביק את הילד שלהם מהדקה הראשונה עד הדקה התשעים, מעניין, באמת. לא, אתה יודע, הייתה בשיא ההתלהבות ל-20 דקות. זהו. הדלקתי את הילד על מכבי חיפה מגיל אפס, אתה השירים של מכבי חיפה ביוטיוב שהקופים. ברור, ובמיוחד, מה זאת באליפויות זה הכי קל, זה בגנים, זה בבתי ספר. כן, לקחתי אותו בגיל שלוש פעמים, לפני שנה לקחתי אותו, והוא היה מורל על השירים, הוא מבחינתו מכבי חיפה זה הקופים הירוקים, הוא לא מכיר בכלל, לא יודע מה זה כדורגל לפני שנה. ברור. והוא נהנה והוא שר, עכשיו הוא גם כבר לא שר, הוא יושב כזה מדושן על הכיסא, פסקי הצדדים, אני רוצה פופקורן, אני רוצה זה, כמו איזה, כמו בפרלמנט שהיה ג'ימי נפקין, המטפלים התאילנדים עשו להם סיבובים, אז אותו דבר, אני מרים לו את הכוס, נותן לו לשתות, אני בכלל מסתכל על המשחק, הכל עשיתי חוץ מראות את המשחק. גריאטרי לחלוטין. לגמרי, חלילה, אבל כן, בול. זה היה כזה. יאללה, קשקשנו לכם את המוח עם סיפורים אישיים, אם יש לכם מי שלכם דברו איתנו, בואו נדבר קצת מקצועי. מה ראינו על הדשא, תום? אני אגיד לך מה. יש לי בור שעוד לא השלמתי אותו. שהוא כאמור 24 עד 24 עד 48 50 קצת בזול. כי זה יצא לי כזה את הנסיעה הביתה לא פספסת כלום הרווחתי גם את הרבע שעה של ההפסקה הגעתי ממש כמה דקות לפני השער של אצילי שער היתרון השני. כן. אתה יודע זה מסוג המשחקים שאתה אומר יאללה בוא נדפדף וקדימה בוא. אני מבין שכולם עכשיו רוצים נתח מקצוע יאללה בוא נדבגר העיקר שלוש נקודות כמו נגד סכנין העיקר שלוש נקודות ויאללה בואו בגלל שיש לך את הצ'מפיונס זה לוקח את כל הפוקוס. נכון. הכל מתכנס לכדי הצ'מפיונס כאילו גם נס ציונה זה משהו שמפריע בדרך. הפרעות בדרך לקחת לי את המילה הפרעות בדרך למה צריך חשבת לי גם מיותרת הזאת בואו בואו נעשה צ'מפיונס ומזל שלא יצא בהגרלה וזה יהיה לנו עוד שבועיים לדעתי אם אני זוכר את הטבלה את הלוח משחקים נכ זה לא שנופל לך מכבי תל אביב בתווך, הפועל באר שבע היה, אבל ושבא. גם זה היה בתחילת הדרך, אז זה לא הכי הפריע, יש כאלה שטוענים שהפריע לקראת בנפיקה, לא הכי הפריע. פועל באר שבע חיסלו אותנו לקראת בנפיקה. כן, נכון, נכון. לדעתי זה מאוד חיבל. לא, זה היה דעות לכאן ולכאן, אז בסדר, אבל מזל שזה באמת כאלה קבוצות שאתה יכול לשמור כוחות ולשמור שחקנים. אימון, אימון. כן, בדיוק. מה שכן, אני ראיתי כמה ברק עצבני על הקווים, Uh, במחצית הראשונה, ברמה של אני רוצה לשמור על השחקנים הראשונים שלי בחוץ, למה אני חייב להכניס אותם? כאילו, אם, אם הוא יכול לעשות אספה להרכב השני, אני קורא לזה מכבי חיפה B ומכבי חיפה A, כמו הליגות באיטליה. أو, אותו דבר. חבר'ה, תעשו את הפאקינג עבודה! הרי אתם, מתי תקבלו את הבמה עונה? אם לא במשחקים כאלה. תראו שיש לי כאב ראש, ש... בוא תיקח אותי בחשבון גם לצ'מפיונס, בוא תיקח אותי בחשבון גם למשחקים גדולים. אגב, שמת לב שקודם כל לא ראיתי את ברק, לא שמתי לב שהוא עצבני, אבל תיארתי לעצמי אתה הודד, חסר סבלות. בעיני רוחי, ראיתי את זה ככה במחשבות שלי, דימנתי את זה שהוא שוצף וכוזף, כי ככה אני הרגשתי גם. זה היה כל כך מאכזב, המחצית הראשונה הייתה כל כך מאכזבת. ולמה? כי שמת לב שברק כבר לא סומך על ההרכב השני במלואו. נכון. הוא העלה חיזוקים, הוא הביא איתם ברור. <laughs> הרי על מה <laughs> היו הטענות לכלפי <laughs> מרקו? תעצרי <laughs> אבל זה לא, לא היה מספיק. הרי על מה הטענות לכלפי מרקו? כולם חושבים שהוא מאמן מצוין, היה אה, מגיב לאט. דקה 70-80, אז ברק כן יודע להגיב. חילוף משולש כבר במחצית. יודע, הוא רואה את הדברים, הוא רואה אותם כמו... אני חושב שאין מאמן, להבדיל מהרבה תחומים בחיים, מאימפולסיביות זה חשוב. אתה עצבני עכשיו לשחקן, <laughs> עושה את, תוציא. את זה טעות, אתה רוצה. ברור. תראה, זה גם לא טעות טקטית שקשה למאמן לחזור בו. הוא אמר לעצמו זה מכבי חיפה בי, לא עבד, אני חוזר להרכב המקורי שלי, זה לא עכשיו איזושהי טעות פטאלית. זהו, כמובן ששאיפה כמו שאמרת, לסיים את זה במחצית הראשונה, לאו דווקא במחצית הראשונה, לסיים את זה עם הרכב השני. כן, לנוח. ולתת לנוח בנוח, אחד יום רביעי, ככה לפאנדי, בכיף. למה אי אפשר לעשות משחק אחד בהליכה? אין, זה, בכ... זה נס זה חוסר מול עוצמה. מול מי תעשה את זה אם לא מול נועלת הטבלה? טוב, דיברנו על זה מפרק אחד בערך. חוסר עוצמה של המחליפים אין לנו, אין לנו מאוד מאוד סליחה שאני אומר ברמה מאוד נמוכה ביחס למכבי חיפה. לגמרי. אני חושב שחלק מהמחליפים מה אצלנו חלק מה שפתחו אתמול אין להם מקום אולי בנס ציונה אפילו. ו... ואני באמת לא בא להעליב אף אחד אני ככה אני מרגיש כצופה כאוהד. אני חושב שהפערים הם באמת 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 גדולים מדי וכל פעם מכבי חיפה מחתימה עוד שחקן או יש עוד איזה שחקן מועמד ואתה יודע לפעמים אני אקבל הודעות בוואטסאפ בוואטסאפים קבוצתיים של למה עכשיו קרצב. למה עכשיו זה? יש לך את זה, את זה ואת זה. חברים, מכבי חיפה צריכה כמה שיותר עומק, וכמה שיותר שחקנים טובים אתה על כל עמדה, ויתרה מזאת, כשאמרת בריאון, בוא נפתח את זה. אוקיי. כשאמרת בריאון הרמתי גבה. כי בריאון אם אני לא טועה הוא בן 27 או 8, תקנות אם אני טועה, עד כמה שזכור לי הוא לא ילד. התקלת? התקלתי לבדוק בינתיים, תעשה ויקיפדיה, עד כמה שזכור לי אני חושב שאני לא טועה, בעונה שעברה בן 27 אני מניח שהוא כבר נושק ל או שהוא כבר 8. ובואו נשים זרקור על משהו חשוב. 29? 29, אוקיי. שזה נקודה, זו נקודה מאוד חשובה, לא ש29 זה מבוגר, אבל נשאל את השאלה. לא, זה מוגזם. לא, אם הוא שחקן טוב זה לא משנה, אבל נשאל את השאלה. איפה יעקב בריאון היה עד לפני שתי עונות? איפה הוא היה? ועוד שאלה מאוד חשובה. למה שתי עונות? הוא פתאום צץ לפני שתי עונות, פתאום יעקב בריאון שחקן. אה, אוקיי. השם היה מוכר, אבל לא ראינו ממנו כלום. לדעתי הוא שיחק בביתר הוא שיחק אם אני לא טועה. עבר בהרבה קבוצות, כן. שיח שחקן עם רגליים ברזילאיות, כדורגל מברזיל באמת. המינהלת קראו לו באיזה פוסט בריאונילדו או משהו כזה. לגמרי. ועוד דבר שחוץ מזה שזו פריצה מאוד מאוחרת. ברשל"צ, בית"ר, אשדוד. אפשר לחיות עם הפריצה המאוחרת. אולי בלומר, אוקיי, הכל בסדר. אבל למה הוא נכנס רק בדקה 70? באשדוד. לא, זה בן שמעון הגיב לזה, חוזר מפציע, והוא אמר שחוזר מפציעה, והוא נכנס למשחק של קוסט-טו-קוסט, -קוסט, הוא לא רוצה לסכן אותו mm. יותר מדי. אוקיי, תקן אותי אם היית טועה. מובן, מובן. אני, אני לא, לא רוצה להתקיל אותך עכשיו, אבל תבדוק את זה אחרי השידור, אני גם קורא למאזינים לבדוק את זה. בעונה שעברה כמה פעמים הוא נכנס גם אחרי דקה שאני אני עקבתי, אני באמת גם בעונה שעברה נדלקתי על בריאון, אמרתי את השחקן, בוא נעקוב, אני לא יודע, אני מת על סקאוטינג ו... וכולי. ואיך תגיב לטענה ש תראה, שזה אני, לא, אני לא פוסל, אני חושב שאם אה, יש הרבה שחקנים פחות טובים בריון שקיבלו הזדמנות במכבי חיפה, ואם הם קיבלו אז אולי מגיע גם לו. לא. אני לא מטיל על זה וטו, לא שיש לי איזה סייפו, אבל אם, שטוב, אני, דעתך, אם, אם הייתי קבל את ההחלטות, לא הייתי מטיל על זה וטו, בוא נאמר ככה. אבל אני חושב ש, שכשאתה תולה את ההצלחה של שחקן, האפשרית של שחקן במכבי חיפה, בזה שזו מערכת משומנת, כמו שאני גם תמיד אומר, אני חושב שזה, אם הוא צעיר, אז יש לזה יותר היתכנות, יש לזה יותר סיכוי. אם mm -hmm. הוא גם בין 29 וגם יש לו פרובלמטיות מסוימת. איזה פרובלמטיות? אני חושב שיש משהו בעייתי באישית, לא סתם, אני אומר לך, גם בעונה שעברה הוא לא פתח, הוא עשה קצת פרצופים מבן שמעון, הוא לא פתח בהרכב הרבה זמן, הוא רצה לעזוב את אשדוד, כי הוא לא קיבל הזדמנות, כי הוא לא פתח בהרכב. באמת? אני, I, אני I, I, שם כן? בעיה. כן, okay. כן, כן, כן. ויש שם בעיה, אני אומר, אם שחקן כל כך מוכשר, Als... ותוסיף לזה שזה גם בן זקן, לא... הוא לא יבוא בחינם או באיזה שני שקל. אני לא יודע אם יש לבן זקן... כשבן זקן שומע מכבי חיפה, המספרים עולים. עם כל הכבוד לבן זקן, אני לא חושב ששחקן בגיל 29 שלא פותח את סובר הרכב, יש לו זכות לבקש עליו יותר מדי, סכום יותר מדי גיבור. אם שחקן תחת חוזה, יש לו זכות לבקש מה שהוא רוצה. אז שישאר איתו ושיהיה בריא. אני רק אומר זה לא מסוג הקבוצות שהם אה אתה רוצה למכבי חיפה יאללה לך אני חושב שבן זקן צריך לקחת עסקה כזאת בשתי ידיים כי יש לו פה שוב שחקן מחליף שנותנים לו עליו סכום כסף יפה או אפילו שחקנים במקום לא יודע אולי מאור לוי אולי צ'יבוטה אז. אז אתה אומר נגיד שבכסף קטן היית חושב על זה לא לתלות עליו את כל התקוות. חד משמעית לא מביא אותו כאיזה אולי להפתיע את עצמנו. אוקיי אז בוא נמשיך בוטו נושא עדן קרצב. עדן קרצב חיזוק מצוין אם וכאשר. מצוין. ושוב, אנשים אומרים, למה? יש לך את אבו פאני, יש לך את זה, יש לך את נטע, יש לך את עלי מוחמד. קודם כל, הם לא יישארו פה לנצח, מהשחקנים הללו, לצערנו. לא, כנראה בינואר עלי מוחמד לא יהיה פה, כנראה שאולי נטע בקיץ הבא לא יהיה כאן, אבו פאני לא יהיה כאן. אחד מהם ילך. אתה צריך להעמיק את הסגל כל הזמן, אתה לא יכול להישאר כל הזמן עם המכנסיים למטה. כן, כל פעם שיקחו לך שחקן ואתה נשאר מופתע. וגם... שווה אבל שניים וחצי מ אני לא יודע, אני לא, לא גאון פיננסי, אבל... למרות שקטן אמר היום בשידור לדורון, בדיון פתיחה יחד עם קניאס, דורון אמר לו לא שווה. שניים וחצי מיליון יום. אז תאר אוקיי, זה... לעצמך שעדן קארצה בוזר, שמגיע מדינה מוזגיו. יפה, זה מה שבאתי להגיד. מה אתה אומר אז? חד משמעית. ואז כל... הוא אמר לו בצורה פתוחה, אולי הייתי כמו שהוא שווה. זה אומר, אז זה אומר הכל. אז, אז דווקא... תוציא את ש... מהמשוואה שזה עסקה בין ישראלית לישראלית על שחקן ישראלי. דווקא בגלל שהוא ישראלי, הוא צריך לעלות יותר, כי הוא חוסך לך משבצת של לא, זר. לא, אבל התפיסה היא קצת שונה, שזו עסקה בין ישראלית לישראלית. בוודאי, ישראלית. בוודאי. ב, אתה יודע, בלוגיקה שלי האישית, <אף> אני אומר עכשיו, אוקיי, הוא גם חוסך לך משבצת של זר. הוא גם ברמה של זר. הוא גם uh, מגיע לפה בכושר טוב, למרות שאתה יודע, הוא קצת מדוכדך מנתניה עכשיו. עזוב, מקצועית אין ויכוח, מקצועית אין ויכוח. שחקן אדיר. דלג על הקטע המקצועי, עזוב, כולם יודעים ורואים את זה. אין לי מה להחכים אף אחד. כן אחד. שמעתי אבל בקבוצות, אה, רצו כל מיני הודעות של, אנחנו לא רוצים <coughs> אותו עצם היותו צהוב לשעבר. די, קיוויתי שעוד תגיד, חיכיתי, סוף המשפט, קיוויתי שזה לא זה. אני לא אמרתי כרגע אם אני בעד או נגד. אני מציף את האוהדים מהרשת, מה שאני מקבל מה אני, אני מציף את זה כדי לראות האם זה שווה דיון או האם דפדף את זה הלאה, אתה אומר... חליק. זה, זה סליחה שאני אומר כל כך מטופש, שזה כאילו חבל ואגב, גם אם ה... אני הייתי בעד הדבר הזה, הוא לא כזה מזוהה עם מכבי תל אביב, כאילו הוא היה שם כמה שנים, הוא גדל מכוע... שם. לא, כן, זה לא, זה? לא ירן זהבי, זה לא, לא יודע, כאילו מישהו שהוא... צ... נגיד שדיברו על דור פרץ בזמנו, זה צהוב. אני זה לא מעניין אותי, גם אם ירצו להביא, גם אם ירצו להביא, להביא בזמנות אבי נימני למכבי חיפה לא הייתה ישודה. לא, אבל יש מידה, יש מידה של צעיבות, מה שנקרא. בסדר, לא, לא וחלקן נכון. שגדל שם, משה עבר שם, הוא לא כזה צהבת, כאילו, הוא לא כזה צהוב, אני... כן. <אח> וגם שוב אין לי בעיה, בזמנו רציתי דור מיכה במכבי חיפה, אין, אין לי שום בעיה. מי שיכול לבוא למכבי חיפה ואתה יודע מה, עוד יותר עם דרייב במשחקים נגד מכבי תל אביב. השאלה פרדן, אם הוא בקף. באמת, לא אבל על, על, על מה הביקורת שהשחקנים האלה לא באמת מביאים 100% אלא לוקחים אותנו כאופציה ב' ועדיין יש להם מקום בלב והם לא ייתנו את השלושת אלפים נגד האקסיט, אתה מבין? איזה חישובים וואו, מי, מי, מי לפסיכולוגים האלה? זה הדיבור האלה. שהיה סביב אלירן עטר כשהוא היה פה במכבי חיפה, תשמע סמל את... צהוב פר אקסלנס, פר אקסלנס שנוחת זה... פה ומול מכבי תל אביב והוא תופס את שריר החשק. אלירן עטר זה אלירן עטר, שאר שחקני היקום הם שאר שחקני היקום וחוץ מזה שאלירן עטר כבש נגד מכבי תל אביב, ב 2 בסדר, בואו נזכור. כן, הוא היה לו איזשהו ויכוח, בטח על איזשהו חילוקי דעות עם קרויף באותו זמן, אז הוא רצה לתת לו לצאת הלוח. השאלה מי מקצוען ומי לא מקצוען. אלירן עטר, לפחות אז, בימים ההם, לא היה מקצוען מבחינה תפיסתית. הוא לא היה מקצוען עד הסוף. מי שמקצוען, ועדן קרצב היום בעידן הנוכחי, לא סתם הכדורגל הישראלי עשה באמת קפיצת מדרגה. כי נהייתה... הבינו את החשיבות של מקצוענות, של אימונים, אימונים ברמה הכי גבוהה שיש, של לא להתעצל, של לא לעגל פינות, של אה, לעשות upgrade גם ברמה התפיסתית, המנטלית, ורואים את זה, רואים את זה על הכדורגלנים. כבר אין את, ה, אין את החישובים האלה יותר, וזה קרה באמת בפרק זמן ה... האחרון, לא, כן, האחרון כן. ממש, כן. כן. אז, אז יש הבדלים בין ענתר... אתה... בדיוק. יש, יש אה, באמת הבדל עצום בין התקופה של ענתר במכבי חיפה, שזה היה לא כזה מזמן. ומאז באמת עברו, זה כמו עידן ועידנים עברו מאז, <מח> מבחינה תפיסתית. טוב, עדן קרצב כן, יעקב בריון אה, אולי, מה אתה אומר? ב? אה, אני איתך, אתה <coughs> יודע, כאילו אני... אני איתך. למרות שיש פה גם את האלמנט הזה של, עם עדן קרצב, גם הנושא של שחקנים. אה, הרי הדיבור פה, הרי מדובר פה שאם אנחנו מדברים רק על כסף, אז סגל דורש שניים וחצי אותו סכום שבו הוא נמכר לרוסיה, אה, ואם לא, אז מיליון וחצי פלוס שחקנים, שמי שעל הפרק זה בן סער, זה צ'יבוטה, זה מאור לוי, ו-ו-ו-ו, אה, וווויה עוד שחקן, נראה לא לי שלושתם. עופרי ערד? לא. אה, היה אה, אורי דן בטח. יכול להיות, לא ששמעתי. אה, שלושתם, של... מי שציינתי. השאלה, אם אנחנו מדברים פה גם על עסקה שהיא אחד וחצי פלוס שלושתם, אני טועה עם עצמי עדיין אם זה שווה. למרות ששלושתם לא התחברו אלינו, אבל שלושה שחקנים פלוס מיליון וחצי יורו על שחקן בודד? בוא נשאל את עצמו שאלה פשוטה אם אתה רוצה תשובה שאלה פשוטה אתה שואל את עצמך ועונה לעצמך ונסגר כל העניין אוקיי אתה שואל את עצמך האם יש לך סיכוי למכור את אחד מהשחקנים האלה. מה נשאר הדלתא שם זה מיליון וחצי מיליון יורו שלושתם זאת אומרת שלוש מאות אלף אירו אתה יכול למכור אחד מהם שלוש מאות אלף אירו כן. את מי אתה יכול למכור? את שיבוטה. את שיבוטה? מי יקנה אותו? ב-300 עכשיו יש לך, ב... בעולם. לא, יש לך נגיד בארץ, בעולם לא, ישאילו אותו במקסימום עם שח, אופציית רכישה. אני חושב שלא יתפנו <coughs> לא, לאופציה הזאת. אם, אם גל אלברמן היה קורא את המפה, הוא אומר אוקיי, אני רוצה עכשיו להכניס כסף למועדון, אני צריך להכניס שני מיליון יורו. מעולה, זה שווה לי ככה, ואז הוא מתחיל לשלוח את המשימות קדימה. ואז, ואז, ואז מביא הצעות. זה אפילו לא עלה על הפרק, אז אני לא יכול אפילו, שואלת אותם מי אפשר, על הנייר, אפשר את שלושתם למכור. אני חושב אבל שזה... זה לא הוגדר לא כמשימה. טוב, זה, זה קודם כל, זה סכום שהוא לגמרי fair enough, לדעתי עסקה מצוינת, שלושתם, מיליון 3, וחצי. שלושה פלוס מיליון וחצי? לגמרי, אני גם אני אתן עוד סיבה, שכפי שראינו, ראינו את זה במו עינינו ממש לפני כמה שבועות, מוכנים לשים על השחקן שניים וחצי מיליון יורו, עכשיו הוא בא לקבוצה שמשחקת בצ'מפיונס. לא, סק. לא מוכנים, מכבי <קביע> חיפה סירבה על השניים וחצי לא, כרגע. לא, היא דינאמו מוסקבה, 아, מוכנה, הם, קבוצות הם, באירופה אוקיי. מוכנות לקנות אותו בסכום כזה. אוקיי. עכשיו, אח שהוא לא חלם עליהם עד עזוב, אתה הולך שוב מקצועית. מקצועית אין ויכוח, בסדר. לא, אז הוא מקצוע, ראוי. מ, הוא... מתוך הקטע המקצועי. הוא, ו... מק... הוא... הוא לא שחקן... לא, לא יודעת מה אני אומר. או לא או זכת. זכת. או או שלו, הוא לא גוני נאור. לא יודעת. מה זה החתמה הזאת? ברור שלא, אבל... הוא החתמה שמחזקת את מכבי חיפה. אתה לא מבין לאן אני חותר, אני אומר, אוקיי. מתוך העניין המקצועי הזה, ברגע שהוא ישחק בקבוצה גדולה שמשחקת בצ'מפיונס, אמנם הוא לא שחק בצ'מפיונס, אבל קבוצה שמשחקת בצ'מפיונס, אז מטבע הדברים, הערך שלו אפילו הד כיסית הכל, את השלושה שחקנים האלה שלא היית מוציא עליהם שקל לדעתי לעולם. אני לא חושב שהיינו מרוויחים על אף אחד מהם כסף. אתה חושב שלוש מאות אלף אירו על צ'יבוטה? אני לא מאמין. אז אתה מוציא אותם מהסגל, ואז אתה מקבל אופציה למכירה עתידית בהרבה יותר כסף שמכסה גם אותם וגם אותו. טוב, מיצינו את נושא החלון. אני חושב שבאופן טבעי אולי נעבור, אני רשמתי לי ככה... Eh, שנדבר על חלוץ, העניין החלוץ במכבי חיפה, אם mm -hmm. יש לך נושא אחר שבא לך לדבר עליו, זורם איתך, אני הייתי רוצה לדבר על חלוץ, ומתוך זה גם על הדרך. אני, אני לא על... מעוניין לדבר על חלוץ. לא מעוניין לדבר על חלוץ. סתם סתם דבר, דבר. <laughs> <משהו>. <laughs> מי <laughs> אני שאני אחליט <שני> פה? <laughs> אני שותף מתחשב, לא, לא, לא שיש עניין מי מחליט ומי לא, לא מחליט. אני רק טכנאי סלש דברן. אני <laughs> מתחשב, אני שותף מאוד <laughs> <laughs> מתחשב. דבר, אין פה ליינאפ.

<אז> יאללה, דבר איתי על חלוץ. אז עמדת החלוץ, ואני רוצה לחבר, דיברנו עכשיו תשיבות על נתניה וכולי, על, עלתה לי מחשבה מדהימה בראש. אולי היא לא מדהימה בעיני אחרים, בעיניי היא מדהימה. כנראה היא לא, לא מדהימה, מדהימה בעיני אחד. אני חושב שמכבי חיפה לוקה מאוד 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 בעמדת החלוץ. לא יודע אם זו מחשבה רק שלי, או אתה מסכים? לא, מה, איך אתה מרגיש <אז> דעת דעת חלוץ עם עמדת החלוץ במכבי חיפה? לא, אני רוצה לשאול את דעתך קודם. מה דעתך על עמדת החלוץ במכבי חיפה? פיירו ואין לו מחליף. האם פ היו פה הרבה דיונים על פי אירו. בוא נחלק את זה קודם כל לאירופה ולליגה. אירופה כבר ראינו שלא. ראינו. לא מספיק לאירופה? שפי שפיירו, ר... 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 חצי רגל כן עולה, חצי רגל לא עולה, פצוע לא פצוע, מול מי אלה מול אולימפיאקוסו זה היה? ש... הוא הכוכב? שמה? שהוא היה ב... בין נגד, בין הכוכב. כזה, נגד הכוכב. נגד mm הכוכב? -hmm. כולם היו בלחץ. בקבוצות כבר 90% מהפוסטים, מה עושים, מה עושים, מה עושים? ומבחינת תפקוד על הדשא? מה זה אומר? תחיית <חש> יכולת, האם אתה חושב שפיירו הוא בפני עצמו חלוץ שמספיק להוביל את מכבי חיפה? אני חושב שכן. אוקיי. Okay, אבל okay. לא לבד. אוקיי, okay, בסדר. אני, בוא נגיד ככה, אני, אני, אולי לפי השאלות שלך, אני מעריך, אנחנו חלוקים לגבי היכולת של פיירו, אנחנו לא חלוקים על זה שצריך עוד מישהו. בלי קשר ליכולת של פיירו. לגמרי. גם אם פיירו היה I... מדהים I... ו... אני חושב שפיירו הוא שחקן טוב מאוד. אבל הוא מוגבל, הוא מוגבל במנעד היכולות שיש לו לתת. כן. זאת אומרת, אני חושב שהוא יכול לשחק, ב... כשמכבי חיפה שחקת נסוג עם הגב לשער והוא ומשחק קיר, פיבוט מדהים, מצוין, באמת, כאילו, הוא נולד לתפקיד הזה. אבל כשמכבי חיפה שחקת עם הפנים לשער, ויוזמת, ואפילו נגד בנפיקה, שהיה איזה בזיק של, של רגע שמכבי חיפה ניסתה ליזום, עם הפנים לשער ראינו את התוצאה. קשה לו מאוד להכין את הגוף לביתה ולסיומת בזמן קצר, ובזמן כזה בכדורגל מקצועני ברמות הגבוהות, כבר הבלם מזמן, כבר מחלץ. אי לכ מהסיבה שאתה אמרת שבאמת אין מחליף, אין אלטרנטיבה, כי אולי דין דוד כתשע אפשר להחזיר, כי דין דוד הוא לא שחקן אגף בינינו, אז מכבי חיפה הייתה חייבת להחתים לפני סגירת החלונות של ליגת אלופות חלוץ. זה בדיוק מה שבאתי חושב. להגיד לך, אני חושב שהסאגת קו ההגנה לקחה את כל תשומת הלב, והמשאבים. כן, אה... כי אני אגיד לך מה קשה מאוד להביא הבלחה זה משהו שאתה צריך uh, לצאת על עליו קצת יותר מעמיק וכנראה שגל אמר לצוות וואו חברה לא אומנם חזינו uh, את עזיבתו של פלניץ' אז עמלתי על הקו, הקו ההגנתי לא הספקתי להגיע להכל יכול להיות אולי זו שיחה שלא התקיימה מעולם אבל ל, uh, להפיל על מחלקת סקאוט לשבעה ימים חלון להביא גם וגם וגם, וגם, קשה, וגם קשה, קשה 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 לבוא לא. בטענות אה, לא, לא מה בעד גם בעד שמה שהם כן הביאו זה פלוס מינוס נראה סבבה עד עכשיו סבבה פלוס אז זו המציאות, אה, לליגה זה מספיק, לאירופה יכול להיות שלא, אני אומר יכול להיות כי אתה יודע, אנחנו רק ככה משחק אחד אירופי בשלב הבתים, אז אני רוצה כן לראות הלאה איך זה מתקדם, אה, במיוחד נגד בלמים שהם אה, וורד קלאס אה, אה, מול פריז. אה, בוא נראה, אתה יודע, יכול להיות שזה עומד להם עכשיו בראש ולחלון הישראלי נספיק להחתים עוד חלוץ ו... ואז נגיד וואלה בינגו, ואז תגיד אה. זה הנושא שהעליתי בפרק 11, זוכר פרק כן. 11 פעם? אז יכול להיות, אבל בגלל הנושא הזה של הבלמים, זה באמת משהו שהוא... אתה גם רואה, הרי אנחנו מביאים את הקולות מהרשת. חצי מהנושאים פה, אם לא יותר, אני מביא מזה שאוהדים פונים אליי, מזה שאני רואה לבד ברשתות, בקבוצות, מזה שאני מקבל בוואטסאפ, שולחים לי פה תמונה, פה ציוץ, פה מישהו אמר משהו בקבוצה ההיא והיא, ואני רואה לנכון מה לסנן ומה לעלות פה לדיון. עצם זה שלא דיברו על זה עד עכשיו, וההודים לא, לא מטומטמים, סימן שאולי זה נושא שהוא אה, אה, חיוני לדבר עליו, אבל לא, לא ברמה קריטית. עכשיו, כן, לא, לא ברמה שבאמת, אה, נגיד אם לא היו לא נוחתים פה עוצמת צמד בלמים, היום, היית אומר וואו, לא, תראה, אני עושה לא... כבר עולה לצ'מפיונס ליג עם, לא יודע, מה גרשון וערד בקאדר. זה לא אסון, היום בדיוק ה-11 לתשיעי, אתה יודע, אנחנו, היה בדיוק אסון ביום הזה, אז <laughs> זה לא אסון בסדר אוי. גודל הזה שאין חלוץ, <laughs> <laughs> זה בטוח, <laughs> אבל... נקודה שצריך לשים לב אליה זה בעתיק, זה בוא נאמר הנקודה הבאה לחיזוק. אז בא לי שיחוק המאה תראה שון גולדברג הגיע לכאן כמגן חצי כוח. עבר בכמה קבוצות ליגה ופתאום הפך לבלם מפלצתי. וצ'יבוטה ביום שהוא... אה אוקיי, לא, באתי להגיד את מי הוא רוצה לשים לי בשפיץ עכשיו, אז אני אה לא, אז מלכתחילה אמרתי צ'יבוטה. צ'יבוטה הגיע למכבי חיפה ומלכתחילה הרגשתי שהשידוך הזה לא יעבוד. למה? כי מכבי חיפה משחקת לרוב 4-3-3 או אז זהו, שצ'יבוטה אני לא רואה אותו כשחקן כנף, אני חושב שבבני יהודה בפריצה הגדולה שלו, שזו הייתה העונה הכי טובה, שלו, אולי הטובה היחידה עד כה בקריירה שלו, הייתה ב-442, לא זוכר אם ב-442 או 352 אני חושב, הוא משחק חלוץ שמאל, חלוץ שמאל בצמד חלוצים, כששועה בצד ימין, ושועה הוא סוג של חלוץ שני 10 כזה, והוא כל הזמן מזין אותו בכדורים. אז צ'יבוטה הוא לא שחקן אגף, כי מכבי חיפה משחקת על שטחים קטנים, ויוזמת כל הזמן, ואתה יודע, מעמידים אוטובוסים למכבי חיפה, וצ'יבוטה לא מסתדר על שטח קטן בדריבלים. זה לא המקום בשבילו, אגף שמאל. הוא צריך, צריך לשחק חלוץ שמאלי. ואני חשבתי לעצמי, לתומי, האם לא כדאי לנסות להעביר את צ'יבוטה, להיות חלוץ, שאנחנו משחקים מעברים, חלוץ בודד, שישחק על המהירות וייתן את הסיומות. נגיד, אני חושב שהכדור נגד בנפיקה שפירה הוא קיבל והסתרבל עם הרגליים, אולי צ'יבוטה הם את זה בפנים. אול נתת רעיון, אני בטוח אבל שזה לא יקרה, כי התבניות כבר די מגובשות, ואני לא רואה, גם מדברים על זה שברג גם לא מחזיק ממנו מקצועית, בלי קשר, לא קשור לעמדה ולתיקות. התחילת רצינות באימונים. מבחינת הכל. אז זה בעיה, גם אם אני... ק, קשה לי להתייחס לדעות שאני יודע שהן כאילו, הן... לא רוצה להגיד בדיוניות, הכל יכול להיות, כן, אבל... זה לא כזה, תלוש שזה לא רואה, לא, אני אומר, גם אם אני מסכים איתך, וזה משהו שהוא, אני לא רואה אותו קורה, אז כאילו אני מאבד עניין בנושא, אתה מבין? ברגע שמישהו נותן איזושהי הבלחה, סתם, שהתחילו לדבר על קרצב לפני חודש, אמרנו וואלה, זה מתחבר פה. אני אוהב אבל כשיש מידה של... שמע, דיברו על קרצב כבר מתחילת העונה. ואמרו כן, לא, כן, לא, ואז רוסיה, ואז זה... אבל למרות שזה היה רחוק ולא היפותטי, והקבוצה הכחישה, מכבי הכחישה, אתה אומר בואנה זה מתאים. וכנראה הם שומעים, והם מקשיבים, ויש מגעים, גם אם הם יגידו שלא. אז... אתה מבין שכשזה מתחיל להיות ריאלי זה מקבל גם נפח של אבל עניין. אבל זה לא עניין, כשאתה מכתים שחקן... או פיירו שלפני שהיא הגיעה. כן מגיע, לא מגיע, כן כש... מגיע. אבל יש דיבורים, זה לא Out of nowhere. זה פעולה שהיא לכאן או לכאן, או שאתה מכתים שחקן או שאתה לא מכתים שחקן. מה שאני אומר כאן, זה מחשבה שהיא מעבר שלא בטוח כן, לא, כן. לא שכל אחד חושב על זה, יכול להיות שגם זה רעיון מאוד גרוע. פשוט זה מחשבה שאלת לי, אמרתי אוקיי, יש פה שחקן, מבוזבז. לא, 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 לא קרה איתו כלום, זה מה ששיערתי לצערי לא ש אבל אני חושב שאולי באמת אפשר להרוויח אותו. אתה יודע, יש תמיד, לא זוכר באיזה, באיזה ענף זה נראה, כדורסל, משחקי ההזדמנות האחרונה. לתת כן. לו את משחקי ההזדמנות האחרונה של צ'יבוטה. כן. לתת לו את ההזדמנות, אולי בתפקוד אחר, לתת לבכר את ההזדמנות להרוויח אותו, שוב, זה בהינתן שאין חלוץ, פשוט אנחנו תקועים בלי חלוץ וחלון נסגר האירופי. קראת את הציוד של פרימו? כן, נו, עזוב אותך. <laughs> זה לא רציני. <laughs> קשה רק? לי, קשה לי להתייחס לזה אפילו, אני לא... שמה, זה... אנשים ששואבים אנרגיה. יש אנשים שנותנים לך אנרגיה ויש אנשים ששואבים אותה. אשכרה. פרימו זה בן בנף ששואב לי את האנרגיה, באמת, אני קורא את הציוצים שלו, את הטקסטים שלו. לא, זה גם מסוג האנשים, זה מסוג האנשים שאומרים, אתה יודע, הולכים, לפני שהם הולכים לישון בלילה, אומרים, רגע, רגע, רגע. אני לא מרכז העולם כבר איקס זמן. איך אני חוזר לעשות רעש, לעשות בלאגן? והרי פרימו, גם כשהוא היה בקדמת הבמה, ידע יפה מאוד איך לעשות רעש ובלאגן. אז אחרי שהפסיק את עבודתו ביציע עיתונות בערוץ הספורט, הפסיק את עבודתו, אני אומר כי או שזה בא מהצד שלו או שבצד של ההנהלה, לא יודע, לא אכפת לי, לא מעניין אותי, והוא עבר לשדר שם ליגה לאומית או משהו כזה. הוא החליט שבא לו שוב לחזור לקדמת הבמה, שהדיבור עליו ברשת התחדש, והוא החליט היום לצייץ למי שבאמת אוהד מכבי חיפה ואיכשהו היה מנותק מהעולם ב-12 שעות האחרונות ולא ידע מה קורה. אז הוא בעצם ציית שהוא, אני, משה פרימו, עיתונאי, פרשן, שדר כבר 34 שנים, מודיע שאם עומר אצילי יוזמן לנבחרת ישראל, אני מחרים את משחקיה. כמו, כמי שאוהד ואוהב את הנבחרת ורואה את משחקיה עשרות שנים, לא יכול לקבל שעומר אצילי ייצג אותי במדי נבחרת ישראל. זוהי מחאה פרטית שלי. אני אומר, אפשר לקפל את המשחק, למה, למה לקיים אותו בכלל? כמו שפרימו ב... לא צופה. בדיוק מה שהגבתי היום, ואני אראה לך את זה באחת הקבוצות של מכבי חיפה שאני חבר בה. לכן אתה שתוכנית זה אחת, העליתי את זה ואמרתי, חברים, נא לס... נסגור את הקבוצה, שכל יבח... אחד יבחר לו <laughs> קבוצה אחרת לעוד. פרימו לא איתנו, אני מהיום אוהד נתניה, כדי שהוא יסמפת אותי. לא, מדבר על נבחרת, אבל... איזה 아, גבר. אה, גם מכבי חיפה לא צופה, אוקיי. לא, אני לא רוצה... הרי זה מכבי חיפה, למה אם הוא השחקן נתניהו, הוא עושה את זה? אצילי. ברור. יקירי עומר אצילי טעה, ואנחנו לא ניכנס לנושא של עומר אצילי, כן, כי אני, באמת זה... אני, אי, אני אי, כבר אי... לא יכול לשמוע את ההקדמה הזאת של עומר אצילי טעה, וואי, עזוב. אני כבר עייף מזה זה ב... זה באמת, של עצמו. אני, אני רק עושה בבריף, ממש בבריף קצר, כדי לא לאבד מאזינים שאנשים לא יעשו כיבוי אה, אה, לפרק הזה. עומר אצילי טעה, כולם יודעים את זה, אף אחד לא מתווכח עם זה. עומר אצילי לא עמד לדין, אף אחד לא יכול להתווכח עם זה. האם, האם משהו בהתנהגות המוסרית, בפן המוסרי מציק לך? אוקיי, okay, בסדר. מפה ועד לצייץ כדמות ציבורית, כעיתונאי 34 שנה, כמו שאתה אומר, אני לא אראה את משחקי הנבחרת בגלל שעומר אצילי מוזמן לנבחרת? יקירי, אז אתה לא ראוי לנבחרת ישראל, אתה לא ראוי לעוד כדורגל, הכ הכדורגל לא, לא צריך להיות אהוד בפניך, תעשה את זה פסיבית, איך שאתה רוצה, איך שנוח לך, ואני חושב ש... רק עצם זה שאנחנו מדברים אליך עכשיו זה באמת בזבוז אנרגיה, אבל לך חשוב באמת להתייחס לזה, לא בגללך, אלא בגלל שאר הציוצים או הדברים הבאים שהולכים לצוץ בנושא הזה של עומר אצילי, כי הנושא הזה לא הולך לדאור. אנשים לא שבעים מזה אף פעם. לא שבעים, באמת, כל הזדמנות אנשים נראה להם לנכון לעקוץ את עומר אצילי. אני, אני, אני גם באופן אישי, אם אני עומר אצילי, אני גם תובע אותך אזרחית על הציוץ הזה, כי זה הסתה. אתה, אתה גורם להסתה כלפי אני השחקן? אני לא יודע אם זו הסתה, זו, זו, זו דעה שהיא מה לעשות במסגרת חופש הביטוי לגיטימית. עומר טעה, עומר... נכון, אלה אנשים, סליחה שאני אומר, עומר שילם את אנ, חובו. אנשים קטנים, ש, שהם לא מבינים שלא פחות לא מוסרי ממה שלכאורה עומר עשה, זה לרדוף אדם ולקטוש אותו עד דק ולא להניח לו לעולם, ולנהל נגדו, לא, לא יודע אם לומר צד מכשפות, אבל לא להניח לו. מה הם רוצים, שיש לך יד בנפשו? מת, מתי הם יירגעו? מה, מתי צימאון אדם הזה, מתי הוא ירווה אותם? ומה שהכי כיף לראות, מתי הם יהיו רבועים. שפשוט עומר לא מוציא מילה, הוא מדבר דרך סוג הרגליים שלו. מתנהל מדהים. הוא פשוט מכבה את כולם, מחזור אחרי מחזור, אחרי <תובע> מחזור. עומר אצילי, <תובע> עם מעורבות בשמונה שערים, מעורבות ישירה, בישול, סלאש-ער, בארבעה מחזורים, בשמונה שערים. לא, מפלצת. מטורף, מפלצת. מטורף. אז עומר, אוהבים אותך? תמשיך uh, לענות על הדשא, ואך ורק על קר הדשא. אני בטוח שעוד, לא יודע מה, חמש או שבע או עשר שנים, כשהוא יפרוש, או לפני כן, uh, הוא יעשה איזה משהו ככה, או איזה ראיון ככה מקיף, uh, שיתייחס להכל, אתה יודע, רטרואקטיבית, מה עבר עליו בכל התקופה הזו, או שיוציא אפילו ספר, אני לא יודע. חובה. אבל עכשיו, עכשיו עומר, עומר אומר לעצמו, אני... שפתיים חתומות, đi. רגליים בועטות, וזה מה ש... בול. מושלם הוא <laughs> עושה את זה. בול. בא לי לקרקע את המשפט הזה עכשיו. הוא עושה את זה מושלם. מי, ש... מי שמייעץ לו מבחינת יח"צ, הוא גאון. מה שקרה. מושלם, מושלם. זה יכול מושלם. להיות אפילו הוא, או אשתו. יכול להיות, מושלם. ממש מחשבה מאוד מאוד בוגרת, מאופקת. וזה קשה. וזה קשה. מאוד קשה, מאוד. תמיד יש את... בקלות אפשר להתפתות, ללבוא ולתת איזה רעיון עם לב פתוח אפילו. ו... ברור. ולהגיד, אני טעיתי, ו... אבל לא להגיד כלום? אתה יודע, סייג לחוכמה שתיקה זה לא, זה לא סתם ביטוי שחוק. זה כל כך נכון, כי אם הוא היה אומר משהו בלב פתוח, היו שמים את זה ברשתות, אני בטוח שמקבל מלא לייקים צוחקים, ברור. ותגובות נאצה. הנה זהו, נכנע. הוא נכנע כן. ללחץ. הנה, הוא גם מודה. וכל הכבוד למכבי ש... חיפה שעומדת מאחוריו מידי one. עומדת מאחוריו. ולאוהדים של מכבי חיפה. זה בוודאי. למרות שגם פה יש כל מיני ככה... והגיע הזמן זה... לשיר, די. <laughs> די, הנה, הנה, הנה <laughs> אני אומר את זה. אני יודע שזה אנשים... מה, התחלנו <laughs> לא, שיר לא לעומר אצילי, שיר לא לעומר אצילי. אה, ידע, וואו, וואו, עכשיו ירדתי אין ראוי ממנו, מספיק, די, מה שהיה בתל אביב ומה שהיה שם, די. שיר לעומר אצילי אתמול, כבר יש לנו... לפתור את העניין? יש לנו כבר לחן, שקיעות אדומות, סליחה על הצבע. למרות שלדעתי הקופים אמרו ש... סליחה, רגע, נוריד בעריכה. וואו. לא, נוריד בעריכה, הכל בסדר. למרות שלפי דעתי, הקופים הודיעו אז שאומנם יסעו אבל אה, לא ישיר, כאילו מעודדים אותו, תופים והכל, אבל לא ישיר. למפרע לעולם? מה זה לעולם? אני לא יודע מה, היה שם משום משהו. אז בעצם הקופים הודיעו שהוא לא ישיר, ככה אה, הם החליטו, אה, אומנם מעודדים אותו מהיציע ותופים והכל, אבל לא, לא ישיר. זה מוזר, כי כאילו מראים לו כל כך הרבה אהבה. אתה רואה כל כך הרבה אהבה מהצפוני כלפי אצילי. בהתחלה, אתה יודע, זה היה אמביוולנטי, חלק, חלק היו בעדו, חלק נגדו. היום זה קונצנזוס, כל הצפוני, אני רוצה להאמין. וככה אני רואה את זה מהיציאה, אני יושב ממש מעל הצפוני התחתון, אני יושב בעליון, ממש רואה גם את השחקנים, כאילו אני בא לראות גם את ה... כמו שאמרתי לך פעם, קהל שקונים קונים כרטיס בשבילו. כן. אז אני בא לראות גם את הקופים הארוכים וגם את מכבי חיפה, ואני רואה, אני ממש רואה שאת את רוב הקהל, או את כולו, רובו המכריע, בעד עומר אצילי, ומרים, ומרים לו, ומריע לו, ומעריץ אותו, ובצדק. אז מוזר לי, כאילו, הה... ההתעקשות הזאת. נושא אחרון, אבל רוצה שיהיה קצר. בסדר? בלי ניתוחים... מה שתרצה, תום. ובלי ניתוחים מקצועיים שיהרגו אותנו. אתה טוען שהניתוחים המקצועיים שלי הורגים? מה פתאום, אני אמרתי הורגים? שיהרגו אותנו. הקלטת אותי? בלי ניתוחים מקצועיים שיהרגו אותנו, מה יותר ברור מזה? מכבי חיפה לקראת פריז. אפשר לדבר על זה עד מחרתיים, זה פרק לבד, אבל אני רוצה לתמצת את זה. מה מכבי חיפה צריכה לעשות כדי לחלץ נקודות מהמשחק הזה? את ההכנה. המקצועית שבכר äh, עשה لي, נגד בנפיקה ליישם אותה נגד פריז במחצית הראשונה. הסגירה בהגנה מושלמת, אין לי מילה אחרת. סגירה מושלמת בהגנה במחצית הראשונה, אבל להוסיף איזה עוד תעוזה, אני חושב שכדאי לעלות אה, ל, ל, לשני חלוצים, בלי להתיש, שני חלוצים, עוד חלוץ מהיר ליד פיירו, שיבוטה, רוקאביצה, you name it. אה, ולעז יותר מחצית השנייה. מכבי חיפה צריכה להוריד את הקוף מהגב של השבעה משחקים בלי שער בצ'מפיונס. לא, זה בוודאי, אני מדבר רגע הכנה נקודתית על פריז, לא זום אאוט על כל הקמפיין. זה משהו אחר. סגירה הגנתית, אתה יודע, אני אפילו לא מתייחס לפרסונלית, מסי. אז רגע, אז בודקאר אתה אומר שני חלוצים, אז אתה אומר בשפה אחרת, לשנות את התבנית... לא, לפתוח כמו בבנפיקה, לעבור מחצית השנייה, שני חלוצים. ברגע, אם הצלחנו לשמור על שער נקי, הלוואי, הגענו מחצית שנייה 0-0, לאיזה טיפה יותר. כי זה יפה לשמור, זה יפה להגן, זה לא בטוח שזה יועיל בלונג ריינג. תהיה אפשרות, תה, אתה רואה גם מצבים לכיבוש הר? בהחלט, אני חושב שאם אצילי ושרי יבטו מ-25 מטר, זה, זה לא משנה נגד מי זה. זה, זה אותו מרחק, זה אותו שער, זה, ואין שוער בעולם שיקח okay. את הכדור שאצילי שם אתמול נגד נס ציונה. אין. פשוט אין שור שיקח את זה. השאלה אם אצילי הגיע למצב כזה על קו ה-16 מול מרקיניוס. שקול, אמרתי את זה כבר אולי מאה פעמים, שצריך לשקול להעביר את אצילי, אולי באירופה דווקא זה, זה הפתרון הכי טוב שיכול להיות, mm -hmm. לאמצע, לבלטה של האמצע, לא להרחיק אותו מהמקום שבו הוא הכי מסוכן, שזה שבימין לוקחים אותו ימינה. או שתעל, לתת לאפשרות לטייל על כל הקו, לפי כל התקפה לפי מה שהוא נכון. לתת לו את החופך. לרוחב אתה מתכוון. לרוחב. Mm -hmm. זה לך גמר, לך, גם גם יכול להיות אל, אפשר, לגמרי, לגמרי, לגמר, לגמר, כי אתה יודע אפילו יותר טוב, אתה יודע מה, כי שרי, אתה צודק, שרי הרי הוא נמצא באמצע, אי אפשר להזיז את שרי מהבלטה שלו גם כן. כן. ואצילי הוא הכי מסוכן מהבלטה הזאת, עכשיו אם, עכשיו באירופה, המהירות שלו לא באה מספיק לידי ביטוי, הוא לא יכול לעמוד מבחינת מהירות, אין לו את המשיכה עוד שמאלה מול שחקנים ברמות האלה. זה לא יעזור, זה לא מועיל. אז לשים אותו בבלטה באמצע, ומשם הוא יכול פשוט לשחרר ביתם מהמקום, וזהו, וזה מה שיש למכבי ח אני חושב שגם הקבוצות מכינות עצמן לזה, כאילו, הקבוצות באירופה שעושות תחנה מקיפה כמו שצריך, בניגוד לליגה, רואות שלמכבי חיפה אין אלטרנטיבה לפיירו, ולא סתם הכוכב התפללו שהוא לא יעלה לשחק מולם. ולא סתם <אח> אגב בנפיקה גם מאוד מוכנה ל... הגיע לפיירו מוכנה, והגיע לאצילי מוכנה, כל פעם בא שחקן וסגר לו את, כן. את, החתיך, את החיתוך פולות, לאמצע. כן, כן כל אחד, פעם שחקן ששמר לו את אצילי. אחד ששמר לו את הקו, בדיוק, כל פנימה. פעם שהוא צריך לעבור את השחקן לכיוון האמצע, בא עוד שחקן. קיבל לא אחד, אחד. וגילח אותו. ודבר אחרון אני רוצה לומר, זה נשמע מאוד מאוד זניח. ו... בבקשה, מכבי חיפה, אני מתחנן בחר אם אתה שומע אותי. ווייזינגר. תרימו כדורים וואי. מקרנות, אני מתחנן ומנהיכים, אני מתחנן, אני יורד על הברכיים עכשיו פה אני אקח איתי את המיקרופון בבקשה תרימו כדורים, אם יש דבר שמצמצם פערים של, של יכולת ופערי רמות, זה הרמה, ברמה, בפני הרמה כולם שווים. תרימו את הכדור, יש לנו תרנים, יש לנו את, אה, את דילן, ויש לנו את סק, ויש לנו את אה, פיירו כמובן. תרימו את הכדור, אפילו, טוב, אצילי מרים, רציתי להגיד שגם לאצילי יש משחק ראש טוב, אבל אצילי מרים את הכדור. אפשר כן. אולי ששרי ירים ואצילי ינגח. תרימו, בבקשה. תפסיקו עם התרגילים בשקל וחצי האלה, כן, זה לא עובד, בטח לא באירופה, גם אתמול אגב מונס ציונה זה לא עבד פעמיים. תכן. איפשהו בפס השני או השלישי זה מתפקשש, זה עבד יפה איזה שנה ומשהו. אה, למדו אתכם, די. בואו בוא, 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 בוא נבדק לא, את זה על זה, בזה אני מסכים מה... לגמרי. אפילו לא נגיחות, ערבוביה ברחבה, יפגע למישהו באוזן, כן. לא יודע מה, רק שייכנס. תן כן, איזה גם איזה כדור חץ כזה חד, משהו שכל נגיעה בכדור תכניס אותו פנימה. מי הם הגול לא זוכר מי אמר את זה, עזוב, לא נסבך אותך עוד פעם, אני כל פעם מכיר אותך. בדיוק הגול שהעלה אותנו ל-Champions, ההפקעה של ה... לא מעניין תהיה איך רק שייכנס, אני רוצה לראות כדור של מכבי חיפה פוגע ברשת של היריבה. זה לא מעניין אותי כלום, ואני אגדיל ואומר שאני חושב שמכבי חיפה יכולה לעשות תוצאה יפה נגד פריז. ובזה אתה גם מסיים את הפרק הזה. וזה אני חותם את הפרק הזה. טוב, הצלחנו לקשקש עוד פעם שעה, פרק 11 מאחורינו. נאחל בהצלחה למכבי חיפה, מ Euh, לאחר מכן מה יש בליגה? הפועל ירושלים. הפועל ירושלים. Uh, ואז mm. חוץ בטורינו ואז מכבי תל אביב. נכון. -אביב. לא, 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 לא. כן? חוץ בטורינו. רגע, יש לנו אה, יובנטוס חוץ. ואיפשהו הפגרת נבחרת שם. מכבי תל אביב ואז יובנטוס בית? זה ככה? לא יודע. אה, לכו לבדוק. אנחנו שולחים אתכם לבדוק. לא <laughs> לסמוך <laughs> על הפודקאט הזה <laughs> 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 לפני <laughs> שאתם הולכים <laughs> למשחקים או קונים כרטיסים. יש לי סוד בשבילכם? אני עכשיו, אתם דיור ביניהם, אנחנו לא גוגל. תפתחו גוגל, אל תסמכו עלינו. אנחנו טובים בלקשקש את עצמנו לדעת, בלי לדעת מה התאריך בחוץ לא, גם אני מניח, עברתי על התאריכים אלף פעם כבר, אתה יודע, שוכח, לא זוכר. אני יכול לבוא על זה כל יום ואני לא אזכור. אנחנו גם מבוגרים, אנחנו בני 33 ו34 בהתאמה, אין פה, אנחנו כבר הזיכרון לא גם כפסע קורונה והכל. כן, אנחנו כבר גמורים. כן, אין לנו כבר, הילדים כבר מטמטמים אותנו במשחקים. אם היינו כדורגלנים היינו עכשיו לקראת פרישה, הייתם מוחאים לנו כפ פשוט אני יושב מול הטלוויזיה ורועדות לי הרגליים ואז אני אומר לעצמי וואי אני כל כך לא הייתי בנוי להיות שחקן כדורגל אם אני יושב מול הטלוויזיה ורועדות לי רגליים אם הייתי לפני משחק כזה אני בא לברק ואומר לו תשמע כואב לי ברגל יש לי מתיחה או משהו אני לא יודע ממציא משהו וואי אני כל כך לא בנוי לשיט הזה אני כבר היום מנערים את הכדור של ליגת אלופות באמצע ואני הולכים לחפש אותי בתאי השירותים אה ודבר אחרון לפני שאנחנו מסיימים בקשה קטנה משחקני מכבי חיפה במחצית המשחק סלאש סיום המשחק. אל תתבזו לי מחולצות. לא להתבזות. אין, אתם רוצים להחליף? תסכמו את זה, לא יודע, איכשהו במנהרה או משהו כזה לפני כן. בבקשה לא לרוץ לשחקנים כמו אחרון האוהדים לבקש חולצות פליז, אני מבקש מכם. באים 30 אלף גאים לעודד אתכם. לא אכפת לנו, לא ממסי ולא מנימר ולא מהם בפה. אכפת לנו מנטע לביא, מג'וש כהן, משון גולדברג, מדילן, מעלי מוחמד, מדין דוד. מ מ מכם אכפת לנו? לא רק זה, תום, הם חייבים להבין שהם מייצגים אותנו. כשהם הולכים לבקש חולצה, הם אנחנו... הם לא אנחנו... מייצגים אותך, הם מייצגים אותך... ואת השלושים אלף בהצלחה, ועוד השלוש מאות אלף בבית, ואת מדינת ישראל. EV: נכון, בגלל זה הם אומר אותנו, הם מייצגים אותנו. ואנחנו, אני במיוחד, יש לי תפיסה ווינרית, אני רוצה לנצח כל משחק, גם אם זה נגד... <המנ זה... אלוהים, זה לא, זה ברור. מנצ'סטר אלוהים, לא מעניין אותי. זה בוודאי, זה בוודאי. אני רוצה לנצח כל משחק. אני רק אומר, כשנשאר את שריקת הסיום, לא לרוץ או להתמקם בכוונה ליד מסי או נאמר. אני לא מצליח לדמיין עכשיו את חזיזה רץ ומבקש את החוצה מזהבי. לא, אבל שברתי... פה זה כוכבים עולמים, אין שברתי, כבוד. זה מה. לא מעניין, בדיוק, זה... אבל כמו שאמרתי זה לא מעניין. מסי מבחינתי הוא יריב כמו שזהבי אב יריב. אבל זה מקצועי אני מדבר שריקת הסיום, נגמר המשחק, נגמרה התחרותיות. עדיין, זה, זה לא, לא קשור, משנה, יריב זה, זה, זה יריב זה יריב. זהו, אתה לא מבקש לא, ככה... חולצה כמו אחרון המעריצים. אפשר מעריצים. לבקש חולצה, אין בעיה, אני לא אומר שלא. תבקשו את החולצה, באלגנטיות. בז... מסכים, קיבלתי. קטאן אמר לי, יש לי בבית את החולצה של דיויד בקאם מה המשחק? אמרתי לו, מהמש מעולה. ככה שחקן צריך להתנהג. נכון. תתאמו, אבל... אפילו תתאמו לפני המשחק. אבל שחק. גם, לא אבל... לעמוד, אתה יודע, אבל... יש הרבה סיפורים כאלה שעומד שחקן מחוץ לחדר הלבשה, ומחכה, ומייבש אותו בחוץ הכוכב, עד שהוא נותן כן. לו. גם, לא להתבזות, שלא יהיו לא, סיפורים לא, לא. כאלה. שלא יהיו סיפורים כאלה. זה מספיק, חזיזה ועומר התחילו עם הסטורי הזה שעלה אחרי הגרלה. המיותר, שנמחק וטוב ש... שכך. גם נמחק וגם חזיזה אחרי זה הציג איזה קשי על הצעה, סבבה, הוחלק יאללה, בסדר שכחנו. כן, הייתה בדיחה, נחמד. אצילי טעה. מי שרצה להסתלבט עלינו, מי שרצה להסתלבט עלינו, יאללה סבבה. די, בואו נעצור פה, בואו לא נתבזה. תודה. פרק 11 סיימנו. היינו כאן. פרק 12 הולך להיות חגיגי אחרי הניצחון על פריז, אחרי, וואו. אחרי הגול המדהים שאצילי נותר. אי אפשר לא להתייחס לגול כמו של אצילי. איך בא לי להתחיל את הפרק הזה ב... וואו. כמו אחרי הכוכב. מה אומרים? מה, אומרים? וואו. מה אמורים לעשות עכשיו? תג בלי. זה כמו שאתה שולח לוטו ואתה כבר מתחיל לדמיין מה אתה עושה עם, עם הכסף, אני, ווא אני, ווא. אני קונה וילה, אני קונה אוטו, אני קונה זה. אחרי, אנחנו יאללה. כבר מנדמיינים מה אנחנו עושים אחרי שאנחנו זוכים לנצחון על פריז. יאללה, ביי ביי ביי, תודה שהזמתם. יאללה ביי. ביי.